משהו כזה. מה שלומכם? טוב, תודה. מעולה. אני מצוין. נהדר. זו תקופה עמוסה בשבילכם, נכון? כן. במיוחד גם לעדי וגם לאודי ואביעד שבקרוב יש לכם בחנוכה תוכנית חדשה. כן, תוכנית ספרו חדשה. לנו עליה. אחרי חנוכה. בחנוכה אנחנו בכלבים נכון. ואחרי חנוכה, ממש לקראת סוף השנה, לקראת סוף דצמבר, אנחנו עולים עם סבבה בנט! טוב, אני בינתיים אני רוקדת כל הדרך לסבבה בנט הזה. רגע, עדי, תגידי באמת, זה לא מוזר שאת משתתפת בהצגה ביחד עם חנה לסלו שברוקדים עם כוכבים, היא בכלל השופטת שלו? כן, כן, זה מוזר, אבל אנחנו לא באמת, אנחנו שומרות על דיסטנס וכל מה שקשור לריקודים, אנחנו לא מדברות על עצמי. הם כל היום היו פה, לא דיברו אחת עם השנייה. לא, חס וחלילה, אנחנו מדברות אחת עם השנייה, אבל לא על התוכנית. ובקטנה, איך זה להיות ברוקדים עם כוכבים? וואי, זה מה זה כיף, זה מה זה מדהים. קודם כל את צריכה לבוא לבקר אותי, ואת נכון, ממש תהני. נכון. וגם את צריכה להצביע לי 11 ל-50-60. תגידו, על מה ההצגה בעצם? תספרו לנו. ההצגה היא על בעצם לפי הסיפור הידוע. סיפור אהבה. חנה לסלו היא בעצם קרואלה דה ויל, היא רוצה לעשות לעצמה מעיל מכלבים דלמטיים. ואני במקרה הכרתי בחור עם כלב דלמטי, לי יש כלבה דלמטית, הם התאהבו הכלבים, גם אנחנו התאהבנו. ואז מה שקורה זה שצוות הגנבים... אנחנו? אתם משחקים גנבים? אנחנו משחקים גנבים, כן, לא התכוונו, זה לא קרה. מתאים לכם. גנבים מצחיקים כאלה, כאילו שלא מצליח להם כל כך לגנוב, הם מנסים לגנוב 101 כלבים דלמטיים, ובסוף הכלבים והחיות, ואני לא אספר את הסוף, אבל בסוף הסוף הוא טוב. אבל זה כלבים דלמטיים אמיתיים, נכון? יש לנו יש לנו כאן שני כלבים, בואו נקבל את הכלבים ביחד עם הבעלים. בואו נלך לכלבים. אביעד, מה שלומך? תגיד, מה הכלבים עושים? הם עושים משחקים ממש בהצגה, הם שחקנים בכל אנחנו דבר. ממש רוצים לראות קטע שהם עושים בתוך ההצגה. איזה חמודים הם, בואו נראה, תנו לו מוזיקה. רגע, יש גם כלבים שיודעים לתת טיפים, נכון? יש גם בוא כלבים נראה את זה. דלמטיים, זה מטורף. שף? אלה הכלבים האורגינליים של ההצגה דרך אגב. רגע, אני רוצה לראות את הכיפים, חייבת לראות את הכיפים. גדול! תודה רבה לכלבים הדלמטיים, לאביעד המהלך, ותודה רבה לאודי ואביעד, תפגשו אותם כאן בחנוכה ואת עדי ברוקדים עם כוכבים. מה, לאיפה את נעלם? מאיפה את? יש לי צוות צילום מחכה בחוץ, מה קורה? סליחה, אני ממש מצטערת. לא, אני ממש מצטער, אבל אנחנו מחכים לך בחוץ. בסדר, אז בואו בואי כבר, בבקשה.